טוב, ערב טוב, קהל נכבד. ברצינו להתחיל, גם קהל בבית, גם קהל באולם. אז חברות וחברים יקרים, קהל משכיל, ערב טוב. שמי גליל שחר ואני מתכבד לפתוח או לזמן את הפתיחה לערב הראשון לכנס הבינתחומי השנתי המשותף לתוכנית לפסיכותרפיה והחוג לספרות, והשנה כותרתו הפרעת שפה. ועניינו לשוחח על המובנים הרוחניים, הנפשיים, הפואטיים של ההפרעה בתחומה של השפה, ולחשוב על מצבי הקצה, על העוטפות או המחסור, מצבי אלם, שיבושים, מעצורים, שיטפונות כאירועים לשוניים. האירוע הלשוני באשר ידובר כהפרעת דיבור, בגמגום, בתרגום, במצבי שיח קיצוניים, במערבולות או בזרימה. כאשר ידובר במפסקים בשפת אם, ידובר תמיד גם במצבה הנפשיים של השפה. על כך ולגמרי אחרת, נשמע במרוצת הערב ולמחרת, קרי מחר, מיד נקרא לדוברות שנותנות את הטון הערב הזה, ונציג אותן כהלכה, את פרופסור דנה אמיר ודוקטור מיכל ספיר. חשבתי לעצמי לעשות הפרעה קצרה, כן התערבות, לאותו עניין שנקרא כבד פה. שזכורים לעניין כבד פה אותם פסוקים שבהם השיב משה לאלוהיו כשנקרא לשליחותו. בי אדוני לא איש דברים אנוכי, גם מתמול גם משלשום, גם מאז דברך אל עבדך, כי כבד פה וכבד לשון אנוכי. זה מספר שמות. משה העיד על עצמו ככבד פה שאינו נכון לעשות דברים לשם שמיים. הפרשנים מיד דורשים את פשר דבריו אלה של משה. תרגום יונתן לארמית אומר, משה אינו גבר דברן. כי היה חיגר בפיו, כלומר בעל מום צולע בלשונו. ורש"י אומר, כי משה היה מדבר בכבדות ובלשון לעז, לומר לשון זרה. מה הטעם כבד פה? דובר מילים זרות. אחרי שפרשים מיד, כיוון שמשה באמת אמר, כך כיוון, היה מגמגם בלשונו. כלומר דיבורו היה נקטע, מעוקב, ולפיכך זר במובן זה לעדתו במצרים. ועניין זה גם התפרש, לפי שאמר משה, לא איש דברים אנוכי, גם מתמול, גם משלשום. ואז מפרשים, גם מאתמול, גם משלשום, כלומר גם וגם לאמור גמגום. היה משה זה קשה בדיבור, היה גם וגם מגמגם. פירוש שני. אך הגמגום נחשב לנו גם כשל בדיבור, התעכבות, הפסקה או תקיעות בדיבור. הגמגום הוא הקוטע את שטף הדיבור, עוצר, קורט בזרימה, מחולל מערבולת. ולכן שואלים עוד, האם באמת גמגם משה? למשל רשב"ם, שמואל בן עמיאיר, דוחה פירוש זה מכל וכל. שאין זה נאה לדעתו לומר על נביא שהיה מגמגם. לדעתו בא משה להעיד על עצמו, אינני בקי בלשון מצרים. בעצם חיתוך הלשון. כלומר, מאחר ונמנעתי מצרים, לא למד כהלכה משה את חיתוך הדיבור, את האקסנט המקובל שם. ולכן היה בעל מבטא זר, מבחינה זו, נחשב כבד פה. אין המפרשים מסכים איפה מה פשר הדבר כבד פה, אלא בפירושים, פירושים שונים, כגון זה שהיה מדבר לשון זרה, או שיש להודיע כי היה בעל מום בדיבור, או שסבל מגמגום, או שהיה בעל חיתוך מיוחד ומבטא זר. וכזכור, לפי אותה אגדה המובאת במדרש רבה, נשא משה כבד פה לפי הניסיון שנעשה לו בילדותו בחצרו של פרעה, כי בא המלאך גבריאל לעטות את ידו, לתפוס גחלת אש ולהכניסו לפיו וכולי, נכוותה לשונו ונעשתה מאז כבד פה. רוצה לומר, בכבד פה זה עלינו לשאר גם כוח התנגדות. לשון שיש בה מפסקים תכופים, עצירות, חיכוך וחיתוך ביצורים, היא הרי לשון לסוגה, המתעכבת, המחבלת בשטף דיבור. החיגר, הצולע בלשון, דובר נגד הזרם של השפה. ודיבור זה, הנקרא כבד פה, נחשב במקורות גם ראוי לנבואה. ונבואה שאין עניינה כאמור אגדת עתידות. נביאים אינם מנחשים את שיבוא. הנביא, כפי שלמד יונה את שיעורו מעת הקדוש ברוך הוא, אינו מבשר את שעתיד לקרות, אלא דווקא את מרחב התיקון. כלומר, הנבואה מעכבת את מידת הדין. וכיצד? היא פוסגת, כלומר מגמגמת, וקוראת לתפנית, למהפך. במובן זה, נבואה היא תמיד כלשון גמגום. מאחר שהתקניתי במדרש יפה שהביאה מירב, מהבשט, אז נזכרתי גם בגמגום שיש בליקוטי מוהר"ן, אצל רבי נחמן מברסלב, שנאמר
שמשה היה כמגמגם צדיק גדול. מה יש במידת צדיק? בבחינת שתיקה. הנקראת כבד פה. ושתיקה מה היא? עניינה שהיא נחשבת למעלה מן הדיבור, והיא באה מן החלל הפנוי. כלומר, מאותו מקום פנוי עדיין, שהוא הראוי ביותר. אז אנחנו לא עוסקים, כמדומני, הערב הזה בשאלות מסדר זה, ובכל זאת נזכרנו בהם, ששאלנו מהי הפרעת דיבור בשיעור כבד פה, צריך היה שנביא גם מאותו מאמר האומר, כבד פה וכבד לשון, כי דיבור זה הוא דיבור של גלות. כך נאמר בזוהר. ורק לאחר יציאת מצרים, כלומר היציאה מן הגלות, נעשה תיקונו של דיבור, ונעשה לשונו של משה זה מתוקנת, ולא נחשב עוד מגמגם. והנה אנחנו. יוצאי גלויות כולנו, נכון? לפי הורינו, ואם לא הורינו, הורי הורי הורינו וכו'. האם באמת נעשה דיבורנו בעברית מתוקן? כלומר, או שרויה העברית לחשב עדיין מגמגמת, פוסקת, מתנגדת ולפרקים מכריעה בדיבור. אפשר גם זה יבוא עניין בכנס שלנו.